יאללה, תן בראש. מה שם השיר, המנגינה או השיר שאתה מנגן? קוראים לו מנגינה שקטה. לשיר קוראים מנגינה שקטה. זהו, אני עכשיו רגע, עוד קצת. טוב, אבא. אתה בשיא של השיר? אתה בשיא שלו, של השיר? עכשיו, בסוף אני עושה כאילו חזק. לא, חזק לא, כי אמרנו שמישהו ישן. נגמר.